יכול לומר אני. אחד שתיקן את הברית שלו, את היסוד שלו. מה הקשר של אני לברית? אז קודם כל אני זה לשון און, כוחי וראשית אוני. וגם יעקב שהוא עין, הוא אמר את זה שברך את בנו בכורו, או שדיבר עם בנו בכורו ראובן. כאשר יוסף הצדיק, שהוא הברית, הוא עיקר תיקון העני, כמו שנסביר עכשיו. שהאחים מכרו אותו, בגדו בו. ראובן חוזר לבור, והנה הילד איננו, ואני, אנא, אני בא. הוא עובד עצות לגבי העני שלו. הוא כופר את זה פעמיים, ואני, אנא, אני בא. מבין כל השבעה אושפיזין, עכשיו אנחנו בחג הפסח, אבל בחג סוכות, מזמינים את האושפיזין. ומי הם? אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד. מבין השבעה היחיד שהתבטא עם השם שלו, אני, זה רק יוסף. הכי קרוב אליו זה דוד, יסוד ומלכות. דוד אומר ואני תפילה, הוא לא אומר אני דוד. אבל יוסף אומר אני יוסף. לא רק אומר את אני יוסף פעם אחת, הוא אפילו כופר את זה פעמיים. קודם אני יוסף, העוד שהוא מתוודע, מתגלה לאחיו, שמכרו אותו מצרימה. אז הגילוי הראשון שלו, כתוב שהגילוי הזה זה כמו הגילוי של הר סיני, של מעמד הר סיני. גילוי השם יתברך, ועצמותו יתברך. אני יוסף, העוד אבי חי. אחר כך הפסוק הבא ממשיך, אני עוד פעם אומר את זה. אני יוסף אחיכם, אשר מכרתם אותי מצרימה. מי אמר עם השם שלו אני לפניו, שכנראה שאני יוסף פעמיים זה בא לתקן. אני פרו. פרו הוא מלך מצרים. וכמו שיש פרו של קליפה, כתוב בחסידות הרבי, תמיד מביא את זה שיש פרו גם של קדושה. דאיתפריו והתגליין מיני כל נהוגין. פרו זה לשון התגליה. התפריו והתגליין מיני כל נהוגין. זה מלכות, עלמא דאיתגליה. מה ההבדל בין אני פרו לבין אני יוסף? זה הפשט הוא לגמרי אחרת. כמו שפותחים את החומש עם רש"י, מסתכלים ברש"י, אני פרו, יש לי כוח לגזור והגזירה שלי מתקיימת. אני פרו, אני כאן זה כמו אני אמלוך, אני אמלוך, שזה הבאה של כוח של מלכות. אבל שיוסף אומר אני יוסף, זה לא בשביל להפגין כוח. מה זה אני יוסף? שזה כבר בקדושה. אני יוסף זה פשוט זיהוי. זה זיהוי עצמי, מי אני? אני יוסף, העוד אבי חי. אני יוסף אחיכם, אשר מכרתם אותי מצרימה. אני יוסף. עכשיו כאן זה וורט קטן פשוט, אבל מאוד מאוד משמעותי. יש אני של המלך, שבדרך כלל זה מלכות הרשעה, כמו הפרעה על פי פשט, שהוא מלך רשע, שמשעבד את עם ישראל. ואז האני שלו, כולו אומר
אגו וכוחניות. אני פרעה. מה שאין כן האני של הקדושה, שכל יהודי שיש לו ניצוץ של יוסף הצדיק, בפרט אלו שלומדים או שקשורים לישיבת עוד יוסף חי, שהישיבה הזאת, המקום האמיתי, זה לא כאן למטה בגבעה, זה בקבר יוסף הצדיק בשכם עיר הקודש, שלשם אנחנו רוצים לחזור. כל מה שהוא מגלה ואומר הוא גם מזדהה. איך עוד אומרים את ההבדל בין האני של פרעה, שזה האני של המלכות, לבין האני של היסוד, של יוסף? באותיות של חסידות כתוב שאני פרעה זה עצם והתפשטות. כוח זה כוח להתפשט ולהשתלט על המציאות מסביב. אני אמלוך. שוב קוראים לאני הזה עצם והתפשטות. אבל האני של יוסף, אני יוסף, העוד אבי חי, אני יוסף אחיכם וכו'. זה האני של העלם וגילוי, אלו הביטויים בחסידות. מיסודי היסודות של חוכמת החסידות, שיש שתי בחינות, עצם והתפשטות והעלם וגילוי. כן, יש שתי דרכים לגשת אל המציאות. יש דרך לגשת אל המציאות כמו אני פרעה, שזה להשתלט. ויש דרך של אני יוסף, שזה להזדהות, לגלות את שורש הנשמה של היהודי. אם כי שדיברנו לאחרונה שבעלי תשובה ישתלטו על המדינה, אבל זה לא בדרך של השתלטות, בכוחניות. יש פה איזה נשיאת הפכים, אבל זה יותר דומה לאני יוסף. שאם רק אפשר להתגלות מי אנחנו, שהאמת תתגלה, אז במילא היא תכבוש את המציאות. שבח יקר וגדולה וכבד ייתנו לכם. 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 תשובת פסח ותשובת שבועות ותשובת סוכות, 3 פעמים בשנה. בחג שבועות, שהוא זמן מתן תורתנו, התשובה היא לתורה, לקבל מחדש, נעשה ונשמע, לקבל את התרי"ג מצוות של התורה מחדש. התשובה של סוכות היא תשובה לאחדות עם ישראל. סוכות היא חג האסיף, שראויים כל ישראל לשב בסוכה אחת. אתה יהודים שמחים. יהודים שמחים שיש הרבה יהודים ביחד. אנחנו עכשיו מגדירים שחג הפסח זה לשוב לשם.
מה הכוונה לשוב להשם? שזה לא לשוב לתורה, וזה לא לשוב להתאחד או להתאגד עם עם ישראל, זה לשוב להשם. יוצאים מעבדות, בעבדות לא היה לי את הדוד, את האני אתה עם הקודש ברוך הוא. יוצאים מהעבדות לחירות, ועכשיו יש לי את הקודש ברוך, יש לי דוד ואני שווה, אני שייך אליו. זו התשובה של חג הפסח. יש ציבור שצריך להחזיר אותו בתשובה. כפשוטו, שהוא לא שומר תורה ומצוות, והתשובה צריך לקרב עוד יהודי ועוד יהודי ועוד יהודי שיאמר נעשה ונשמע, ויתחיל להיות יהודי טוב ששומר תורה ומצוות, או שהוא יהיה חרדי או שלא יהיה חרדי, לא משנה, העיקר שיהיה יהודי שומר תורה ומצוות. התשובה הזאת היא תשובה של הציבור החילוני בעיקר. זה תשובה של שבועות. התשובה לשמור תורה ומצוות, להשתייך לכולם, לקחת האחריות, לנסות עד כמה שאתה יכול לקחת האחריות על הכל, זה תשובה של סוכות, של זמן שמחתנו. זה השמחה הכי גדולה. איזה ציבור היום צריך לשוב לכלל? אז כנראה שצריך להיות ציבור שהוא קצת פרוש מן הכלל. ואומרים לו שסוכות זה חג שצריך את כולם ביחד, גם במינים וגם בתוך הסוכה, כל עם ישראל ביחד. מי זה הציבור הזה שהוא לא רוצה לקחת, להשתייך, לא שהוא מכחיש שהוא יהודי וכולם יהודים, אבל להשתייך לכלל, לכולם, וגם לקחת האחריות על הגורל של הכלל. אז נקרא לציבור הזה הציבור החרדי יותר. מה שיצא שהחג הזה, זמן חירותנו, הוא חג מיוחד לציבור הלאומי או הדתי-לאומי, שהוא צריך לעשות תשובה. הוא צריך לחזור להשם. מה התשובה שלו? שיש משהו יותר גדול מהמדינה. צריך להיוולד, מה יכול להיות יותר מהמדינה? מהשיעבוד המנטלית. אם אתה יהודי מאמין, יש לך כיפה על הראש, אז יש רק דבר אחד שהוא יותר מהמדינה. הקדוש ברוך הוא, אם אתה מאמין בו, שיש כזה דבר. התשובה של פסח, שזה להשתחרר ממצרים, מה זה מצרים? אפילו בקדושה יש מצרים. מצרים זה ממסד שאתה שלם עם הממסד. חג הפסח, שזה זמן חירותנו, הזמן של חופש הדיבור, הזמן שהילדים הקטנים כבר מתחילים להתנבאות. זה חג חזון, זה חג הגאולה, שצריך להיגאל. זה לא גאולה, מה שנמצא כאן. זה לא גאולה שלמה, גאולה אמיתית או שלמה על ידי מה שיוצאנו. בשביל לרצות בגאולה באמת, צריך להיוולד מהקיבוץ, הקטנות והקיבוץ של אמונה עיוורת במצרים. כל התשובות האלה, כל אחד מאיתנו, כן, כמובן.